אז אם חיפשתם את הסיבה לשמה טסתי לפני יממה אחת, אז היעד שלי היה מדריד, והסיבה שטסתי למדריד עם מה שאתם רואים שכתוב כאן, טויוטה גזו רייסינג, ו-GR בעצם מסמל את הגזו רייסינג, והקלה שנחשפת מצד ימין בסמלה אדומה היא לא אחרת מאשר הטויוטה סופרה החדשה מדור 5, מכונית שלא יוצרה מאז שנת 2002. הדור הרביעי היה מיוצר משנת 93, ו-2002 הפסיקו לייצר את המכונית הזאת, והיום 2019 אנחנו מקבלים את הדור החמישי של הטויוטה סופרה. הוולוג הזה ממש קצר, הוא לא נועד על מנת לתת לכם פרטים, אני מבטיח לכם ולוג עד רמת הבורג של המכונית הזאת, אבל זה רק ככה קצת להסיר מכם את ה... קצת להסיר מכם את המתח, מה אני עושה כאן במדריד. מה תגידו על הצבע המדהים הזה? אם יש צבע, זה הצבע. שימו לב לחלק האחורי. אוי! מחר אני צריך להחליט איזה צבע, אולי תוכלו להמליץ לי. אדום, צהוב, כסף מת, או לבן. מחר אנחנו נחליט מה אנחנו ניקח. בכל מקרה, זו הסיבה לשמה באתי, אני באמת באמת מתרגש, זו לא מכונית סטנדרטית, לא מייצרים מכוניות כאלו יותר, בטח לא חברה כמו טויוטה. נכון, היא נשענת המון על ה-Z4, אבל החלק החיצוני שלה מלא אופי, מלא אלמנטים של הסופרה הישנה דור 4, מלא אלמנטים של ה-FA1, אין סוף. מחר אנחנו נהיה בבלוג קצת יותר עדכני וקצת יותר עשיר וקצת יותר אינפורמציה, אבל בינתיים אני אפרד מכם. אתם יודעים מה? אני לא אפרד מכם בינתיים. בואו נעשה ככה סיבוב קצר מסביב למכונית, לא ניכנס. החבר'ה פה סיימו יום נהיגות, אנחנו מחר יגיע תורנו. הסופרה היא באמת אייקון עבור המון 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 אנשים, מהסיבה הפשוטה שה-MK4 הייתה מכונית, הדור הקודם, הייתה מכונית שהיה אפשר לשפר אותה בלי יותר מדי בלגנים, היה לה שילדה סופר חזקה. הנה, נותן לי להיכנס קצת פנימה, עם שילדה סופר חזקה, מנוע שאפשר עוד טיפה לתת לו פוש ולהרים את ההספקים שלו, גיר שמחזיק 1500 כוחות סוס בלי יותר מדי עניינים, מכונית עם שילדה מצוינת, דיפרנציאלים מצוינים, וזה מה שקורה מבפנים. זה מי שמסתכל יכול להבין, כן, יש פה המון המון Z4, בסדר, אבל יש פה גם אלמנטים של טויוטה, מחר אנחנו נתעמק בהם קצת יותר, אבל כמו שאמרתי, המכונית הזו הפכה להיות אייקון, ולפי מה שאני שומע מהעיתונאים שקדמו לנו ומסתובבים כאן, שאין לה במה להתבייש בגרוש מול הדור הקודם. המכונית הזאת היא אגב, האפטר מרקט שלה הוא מטורף, ושימו לב, 2JZ נכנס מקדימה בשום בעיה. ההתאמות כבר בוצעו, להוציא רק את המנוע הזה של BMW 3 ליטרים, להכניס את ה-2JZ, אפשר לשפר אותו, אפשר לעשות מה שרוצים, השלדה נוקשה וקשה, אפילו יותר מה-Z4. בקיצור, זהו, זה השלב שאני נפרד מכם, אנחנו הולכים לשמוע במסיבת העיתונאים קצת יותר פרטים, לשאול כמה שאלות ולקוות לקבל כמה שיותר תשובות. How was the driving today? הוא כל כך עמום. How was the driving today? How was the driving? Good. It was good? Yeah, thank you. זהו, הם הפוכים, יום שלם, אני באמת לא אפריע להם יותר מדי, אבל עוד ועוד מכוניות זורמות כאן. כמה פעמים ראיתם סופרות? תראו שם, יש לה אזור שהם הכניסים מכוניות לנקות אותם, הנה אני מראה לכם. כמה פעמים ראיתם כל כך הרבה סופרות MK5? זהו, זה כנראה הריכוז הכי גדול בעולם ל-MK5. מחר, מחרתיים, אני אהיה עם ולוג מלא, ניכנס לפרטים, נסתכל על הדיטלים, ואני מבטיח לתת לכם את כל הפרטים, כל השאלות הם יכולים לשאול שם. בינתיים רק תשאלו ויתנו לי תשובה, אדום, צהוב, כסף או לבן. יאללה, ביי.